אוקיי, שידור חי עכשיו מהסרטון. אנחנו עומדים לצלם סרטון דרך הסנאפצ'אט. אם אתם לא עוקבים אחריי, זה הזמן. היי אנשים, מה קורה? שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שאלות תשובות. מהיר במיוחד, כמובן שזה מהאינסטגרם, אז אם אתם לא עוקבים אחריי, אז זה הזמן. כן, מה עשיתי בדיוק? לא משנה. בקיצור, אז בלי חפירות מיותרות, בוא נתחיל. מה היית עושה כשהיית נכשלת במבחן? אני מאלה שהיו בוכים אם הייתי מקבלת ציון נמוך, או שפשוט הייתי, כאילו, לא או, אני פשוט התאמצתי למבחן הבא להשיג ציון יותר גבוה, הייתי לומדת יותר, חורשת יותר, הייתי חרשנית בצורה מפחידה, באמת. מהי הסדרה האהובה עלייך? וואו, כרגע הסדרה האהובה עליי זה רק ידידים מ-MTV וגם דש דולס מערוץ E. מה התקווה שלך בחיים? התקווה שלי זה שיהיה שלום עולמי ביום מן הימים. לא חושבת שזה יקרה, אבל בעיקר שבישראל יהיה טוב, כולם יהיו שמחים, בריאים, בלה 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 בלה, כל הדברים השמחים האלה ש... בוא נתפלל שיקרו, שיפסיקו כבר הפיגועים והבאמת כל מה שאנחנו עוברים עכשיו שזה יפסיק, כי אני בתור לוחמת אני עוברת את זה כל הזמן וזה באמת קשה. ועכשיו שאלה שחוזרת על עצמה המון, כנראה בגלל שראיתם את התמונות שלי באינסטגרם, אם יש לי חבר, אז אני עומדת להפתיע אתכם ולהגיד שכן. מתי את משתחררת מהצבא? אז תרשמו ביומנים שלכם ה-13/7/2016. ואם אתם זוכרים, אני התגייסתי ב-14/7/2013. עד מתי, בנימה אופטימית זאת? מה היית מעדיפה, לגדל טווס או לגור בזימבבואה? טוב, מדינת ישראל זה הארץ שלי, אז ברור שהייתי מגדלת טווס, כאילו זה נשמע לי הדבר הכי מהמם לעשות. מה את מעדיפה, ביוטיקר או אסנס? שאלה ממש קשה, כי אני אוהבת את שתיהם, אבל מבחינת איכות המוצרים, וואלה, לביוטיקר יש מוצרים מאוד איכותיים, אבל אני חושבת שאני אלך על אסנס. היית רוצה אחות תאומה? טוב, זאת שאלה ממש קשה. אני חושבת שכן, לא. אני אשאל כבר את האחיות התאומות שלי, יעל וסיוון, הם יגידו לי אם כדאי לי או לא. כאילו שזה ישנה משהו. מה השיר האהוב עלייך החודש? אני תמיד אוהבת לספר לכם מה השיר האהוב עלייך החודש, אז רגע, רגע, רגע. אוקיי, אז השיר האהוב עלייך החודש זה סורי של ג'סטין ביבר, ו-Drag Me Down של One Direction, שאחותי יעל עשתה לזה קאבר מהמם, אתם חייבים לראות את זה. אני עשיתי לה את הקליפ, וזה בערוץ האישי שלה. בקיצור, אם יקרא אותי לשיר הזה, באמת, שיר מושלם. יש לך בעלי חיים כלשהם? לא, אבל פעם היה לי. את אוהבת חולצות בית ספר עם סמל? אני חושבת שכן, בתור תלמידה אהבתי את זה, כי ככה זה לא הבדיל בין כולנו, כי וואלה, לא היה לי כוח כל יום בבוקר לקום וללבוש חולצה אחרת, וגם יש כאלה שהיו מתלבשים יפה, ויש כאלה שהיו מתלבשים פחות מכובד, או לא יודעת מה. ככה אהבתי את זה, שיש לנו חולצה אחידה, כי ככה באמת... אנשים שלא יכולים להרשות לעצמם בגדים מושקעים, אז באמת זה ממש עוזר להם. ובאמת יש הרבה יתרונות לסמל בית ספר, אל תסתכלו על זה כדבר כזה שלילי, כי בדיעבד זה ממש ממש עוזר לכם. אם היית צובעת את השיער, לאיזה צבע היית צובעת? ג'ינג'י, אדום, כן. או בלונדיני, שטני כזה. אולי שחור? מה אתם אומרים, שחור היה מתאים לי? ממתי את מתאפרת? אז איפור רציני, התחלתי להתאפר בגיל... 17-18, בגיל 16 התחלתי כזה בקטנה, זה היה רק מסקרה וגלוס. מה המוטו שלך לחיים? כשרוצים אז יכולים. זה משהו שאבא שלי תמיד לימד אותי בתור ילדה. מה את מתכננת לעשות אחרי שתשתחררי מהצבא? לעבוד, ללמוד, הדברים הטיפוסיים. לעבוד חזק יותר על היוטיוב, כן. עוד כמה שנים את יכולה לראות את עצמך עושה סרטונים? נראה לי עוד הרבה הרבה שנים, אין לי מושג באיזה גיל, אפילו בגיל 131 אני אעשה, כן כן, מהקבר אני אעשה לכם, אני אהיה שלד ואני אעשה לכם סרטים. איזה חברת איפור, אם היית יכולה, היית לוקחת את כל המוצרים שלהם? אוקיי, אין לי מוצר אחד ממק,
ואני יודעת בפירוש שהייתי רוצה את כל המוצרים שלהם. כלב או חתול? כלב. EOS או בייבי ליפס? בייבי ליפס. הייתי רוצה לעבור ניתוח פלסטי? לא. שמלה או חצאית? שמלה. אודם חזק או עדין? עדין, למרות שכן. איזה חנות בגדים או נעליים היית בוחרת שכולה תהיה שלך ואת יכולה להתלבש רק מהדברים שלה? אני אלך על H&M או Forever 21, ולגבי נעליים, אני אלך על סקופ או על To Go. מה המוצר שאת לא יכולה לצאת בלעדיו מהבית? שפתון ללחות. השפתיים שלי, במיוחד בחורף, יבשות בצורה מפחידה. הייתי השבועיים האלה בצבא בלי שפתון. פשוט, אני השתגעתי, אני באמת לא יודעת איך יצאתי מהבית בלי לשים שפתון בתיק. מה הסוד שלך? אני לובשת מכנסי פיג'מה וקרוקס. מה הטעות הכי גדולה שעשית בחיים שלך? אני לא אגיד לכם שאני לא מצטערת על כלום, כי זה נשמע כזה מתייפייף וזה. אם הייתה טעות שבאמת אני חושבת שהיא הייתה וואו, אז הייתי זוכרת אותה. אז כנראה שעשיתי טעויות קטנות שכרגע אני פשוט לא זוכרת אותם. מה מעצבן אותך? אנשים צבועים. צמיד או שרשרת? שרשרת. וואי, זאת שאלה ממש חמודה. אם היו נותנים לך לעשות סדרה בטלוויזיה משלך, איך היית קוראת לה? עכשיו, אני בתור ילדה תמיד אהבתי לכתוב סיפורים, שירים, ובין השאר גם כתבתי סדרות. יענו ממש, כתבתי פרק ראשון, בלה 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 בלה, פרק שני, בלה בלה בלה. אז אחת הסדרות שלי קראו לה משהו ממך או משהו ממני, אני לא כל כך זוכרת. היה עוד סדרה שקראו לה חכמולוגים, ועוד סדרה שקראו לה... וואו, יש לי מלא, אני באמת כבר לא זוכרת, אני אבדוק במחשב שלי. כשאת מסתכלת על סרטונים ישנים שלך, מה את חושבת עליהם? אוקיי. אם אתם רוצים אני אעשה לכם על זה סרטון. אני כאילו חושבת לעצמי איזה פדיחה, אבל אלו דברים שלא הייתי רוצה להוריד מהאינטרנט, כי מצד שני זה מאוד חמוד לראות איך הייתי פעם תפוקה, מכוערת, טיפשה, גמדונת, אתם יודעים, כזה מתפגרת לי מול המצלמה, וזה כיף להיזכר בזה, באמת. כאילו שעכשיו אני לא חה. אם הייתי יכולה לגור בארץ אחרת, איזה ארץ היית גרה? אורלנדו, פלורידה, בקיצור, ארצות הברית, לוס אנג'לס, ניו יורק, משהו בסגנון. מה מידת הנעליים שלך? אוקיי, הגענו ממש לפרטי פרטים. 37, אבל גם 36 ו-38 עולים עליי, אז לא יודעת אם המידע הזה הוסיף לחיים שלכם. בהצלחה. לאיזה תקופה בחיים היית הכי רוצה לחזור? איך אומרים? כשאתה קטן מאוד מאוד מאוד, יענו תינוק, אין שכל, אין דאגות, הייתי רוצה לחזור ככה לגיל 4. מהי משמעות החיים? זאת שאלה שכשהייתי ילדה קטנה, תתפלאו, אני באמת התעסקתי בזה. הייתי כל הזמן חושבת על זה, והבנתי שאין משמעות לחיים. תעשו מה שאתם רוצים, תדאגו לא לפגוע באנשים אחרים, וזהו, פשוט תהנו, תחיו. סליחה, אני מצטערת, פשוט אכלתי עכשיו. איפה תרצי לטייל אחרי הצבא? לא יודעת, נראה לי לחזור לארצות הברית, כי הייתי שם פעם. אולי תאילנד, אולי הודו, לא, לא. האם את מחשיבה את עצמך כמודל לחיקוי לבנות אחרות? לא בקטע סנובי, כן, אני חושבת שהסרטונים שלי נועדו בעצם לעזור, ללמד, לשמש דוגמה אישית. אני באמת רוצה שהדור שלנו, עד כמה שכל הזמן אומרים, הדור של היום מתקלקל, אני רוצה להוכיח שזה לא נכון. אני מנסה כמה שיותר להביא דברים טובים וחיוביים, וכמה שפחות להראות לכם תוכן שהוא רע ושלילי ולא מחונך, ודברים שעדיף שבני נוער לא יצפו, אז זה אני מסלקת. תמיד אני מנסה להביא תוכן שיהיה לעניין והוא לא יהיה פרובוקטיבי, כמו שאומרים, כן? אם היו מציעים לך לסגור את הערוץ ולקבל מיליון שקלים, היית סוגרת? מי שיגיד לכם שלא, פשוט שקרן. אז חשבתי על טריק. כן, הייתי לוקחת את המיליון שקל, הייתי סוגרת את הערוץ, ואז הייתי פותחת ערוץ חדש, כי בסופו של דבר זה לא משנה איזה ערוץ, כאילו, אני נמצאת, העיקר זה לעלות סרטונים, או שפשוט הייתי חוזרת לאותו ערוץ שסגרתי והייתי פותחת אותו מההתחלה. מה אנשים לא היו עושים בשביל מיליון שקל? מה את מעדיפה? גבות כתומות לכל החיים וללא יכולת לשנות את זה?
או שיער ורוד ברבי לכל החיים ללא יכולת לשנות צבע או לשים פאה. אני חושבת ששיער ורוד. נגיד ועכשיו את מפורסמת והיו אומרים לך לבחור להיות אישיות ביוטיוב או אישיות בטלוויזיה, מה היית אומרת? וואו, אני חושבת שאישיות ביוטיוב זה ממש מגניב להיות. אישיות בטלוויזיה זה משהו שיש לי יותר יכולת השפעה על אנשים, אז אני חושבת שהייתי בוחרת טלוויזיה, כי מאוד חשוב לי להשפיע ואני רוצה לעשות את זה בכמה שיותר גדול. באיזה ארצות היית? הייתי כמעט בכל ארצות הברית, הייתי בפולין, בקנדה גם הייתי. אוקיי, אני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה ארוך מדי, אז בואו נפסיק את זה כאן. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וזהו, ביי!